אנחנו חשבנו שהם ימשיכו להיכנס ויהיה קרב פנים אל פנים, נערוק כמה שנוכל, וידענו שבסופנו ברור לגמרי. אבל הם עשו את זה אחרת, הם נסוגו ועשו את מלאכת ההשמדה מבחוץ, ולזה לא היו לנו שום אמצעים. הגטו כעבור 3-4 ימים עמד בלהבות. אנשים נסחפו חיים. אנחנו עזבנו את השטח אחרי שהשטח שלנו עמד בלהבות. אנחנו עברנו לגטו המרכזי דרך בית שהיה בלהבות, שהאספלט בחצר היה נוזלי לחלוטין. איך עברנו? אני בעצמי לא יודע.